יש טרנד של פטריוטים שמנסים להיכנס למשחק, ובעיניי הוא להיכנס למשחק שהר הבית סגור לערבים או ליהודים, הוא גם צריך להיות סגור, זה מה שאומר השר. השר אומר, יש שני דברים. הוא אומר, רק ככה אפשר לפתור את בעיית המאומות, האלימות, האבנים, ההתארגנויות, החזיזים, כל מה שרק יכול... הדבר הזה הפך להיות, אמרתי לך, ברנג'ה, כל מנהיג מהצד הלאומני קיצוני בכדי לסחוב אחריו, אז זה לאומני קיצוני? לעלות לבקר בהר הבית, זה לאומני קיצוני? מה הסטטוס הקבוע אומר? שליהודים מותר לבקר בהר הבית בשעות, בימים קבועים, ולמוסלמים מותר להתפלל, כן. אז חרם א-שריף, נכון לעכשיו, מוסלמים מתפללים שם, הכותל, יהודים מתפללים שם. אני מגנה כל ניסיון להצית את המקום. המקום הרגיש אנחנו הזה... אנחנו לא מציתים את המקום. מה זה אני אנחנו? אני לא ראיתי יהודים שעולים אנחנו? עם אבנים להר הבית. אתה לא מדבר בשם היהודים. אני מדבר בשם היהודים. לא, לא, אתה כן, לא כן, מדבר. כן, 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 פה באולפן הזה, מדבר... המגיש של התוכנית מדבר בשם היהודים. היהודים במדינת טוב לך ישראל. או לא טוב לך? זה לא העניין. זה טוב כן לי העניין. או לא טוב לי. כי זה כן העניין. היהודים במדינת ישראל לא כולם חבורה קיצונית. אנחנו לא קיצונים. כמו שאנחנו. לרצות להר הבית? רוב היהודים במדינת ישראל רוצים... בחג הסוכות זה ממש לא קיצוני. רוצים סטטוס יגבו, ליהודי רוצים מותר... שקט. רוצים לעלות להר הבית בביטחון. תעלה לא בזכותך. לא רוצים שיסגרו את הר הבית, ולא רוצים את התמונות האלה של האבנים והתארגנויות. לא, תראה את התמונות, שנייה. תסתכל. אני רואה את התמונות, תסתכל. ואנחנו מגנים יש כל מעשה. יש צד אחד שאחראי לתמונות האלה. אתה לוקח את זה למקום... לאמת. לא לאמת. כן לאמת. אני לא לאמת. כן אני לאמת. אני יגיד וירחיב ויגיד ויומר. המקום אתה הזה... אתה מתחמק. לא, אני לא מתחמק. אתה מתחמק. אתה לא נותן לי להגיד... זאת האמת. לא נכון. התמונות לא משקרות. אתה לא נותן לי להשלים את התשובה, אתה חבר. אתה פשוט לא מספיק אמיץ כדי להגיד שהדברים מה? האלה אסור שיראו ואסור שיקרו. אני מגנה אותם. אני זכותם מגנה... זכותם של היהודים לעלות להר הבית, בדיוק כמו שזכותם של המוסלמים להתפלל יש שם. חפשו אותנו בפייסבוק ובקרו באתר החדש שלנו, ערוץ 20, טלוויזיה חדשה בישראל.